מדברים בהר, בקול היהודי. <מח> כמו שאמרנו, מנחם בזמן אלול, אז יש לנו פה אורח מיוחד. שלום, שרע ניצן. שלום, שלום. אלחנן, מה העניינים? ברוך השם, תודה שבאת. יופי, אני שמח. טוב, נדבר השבוע על השביתה והבלגן והחטופים והמחאות השמאל, יתרוממו או לא יתרוממו, כן, למה? כן, שביתה, לא שביתה. כן, מאיפה זה מגיע? בעצם יש פה איזה משהו מאוד מאוד כואב, ננסה לגעת בו. כמובן שהחטופים שנרצחו, השם יקום דמם, זה מזעזע ומטלטל, אבל נוצר פה איזשהו מצג שווא, כאילו לשמאל זה אכפת וחלילה לימין לא. ננסה לצלול פנימה לעומק התפיסות האלה. באותו הקשר נדבר גם על העם שמתעורר, קצת מסיר את הכבלים הידיים, השביתה לא לגמרי הצליחה. ננסה לנתח גם את זה. אז על הנעימה. טוב, אז שלום לכולם. קודם כל, כמו שאמרנו שבוע שעבר, מנחם יצא לזמן אלול, בן קצת הזמנים. ללמוד תורה. סיים את בין כן. הזמנים ויצא <laughs> ל... לחופש, שנזכה גם. אז הבאתי פה אורח, שריה ניצן, נראה אם הולך טוב, אולי בסוף תחליף אותו, אני יודע. יאללה, שלום אלחנן, מה העניינים? ברוך השם, אז טיפה על עצמך, בשתי מילים. אני שריה ניצן, גר ביצהר, קצת לומד תורה, קצת עובד. זהו, יהודי פשוט, כמו כולם. התעסק בחסידות, ברוך השם, קצת עוד אוסף חי. כן, התעסק קצת בכתיבה חסידית, בהנגשה של החסידות. התעסק גם בכתיבה לפרנסתי. אחלה, אז באמת השבוע אני חושב שה... הקצב אירועים פה, אולי גם על זה נדבר. הקצב שאתה אומר, אתה מגרד בראש, כי אנחנו מקליטים, אז בטח כשישמעו אתה אומר, שביתה, חטופה, היה משהו. אתה כבר כל שעתיים, כאילו, הסדר יום משתנה ובלגן, אבל... ממש, ממש, אני... בעצם, ש... רק נעשה איזה סקירונת שנייה. שישה חטופים, השם ייקום דמם, נרצחו באכזריות נוראית, אחרי שחודשים ארוכים הם במנהרות, מעונים על ידי חמאס. ואולי הטירוף הכי גדול, שבמקום למחוק את עזה מיד ו ולהוציא להורג בכירי חמאס בתגובה, כל העסק מתהפך, ביבי רוצח, ביבי רוצח, כל השמאל מחד שמאל, וגם הימין משותק, כי הוא בעצם צריך להפוך איכשהו להדוף, לעמוד מול ה... להתגונן. הלאום הזה של השמאל. ו... קודם כל, סתם, זה, זה, זה לא צלח. קודם כל, צריך להגיד, בסוף, בסדר, יצאו לרחובות, אין בעיה, שיפגינו, באהבה. אבל כל השביתה של ההסתדרות, שזה היה איזה נשק יום הדין, וגלנט עם ההצהרות שלו וציפו, זה לא הלך. זה אנשים אמרו, די, חלאס. הרפורמה עוד היה כאילו, הצליחו להגיד לאנשים איזושהי אווירה כזאת, כאילו המדינה, זהו, נהיה דיקטטורה וזה, אבל פה, אנשים אומרים, מה אתם רוצים? אנחנו באמצע מלחמה. מתחיל לימודים, אנשים במילואים, אנשים מפונים, אנשים פצועים, אנשים, חלילה, בני משפחה נהרגו בטראומות, בעניינים. עד שיש לי לנשום כמה שעות, הילד הולך לגן, לבית ספר, אתם עושים לי שביתה? על מה שביתה? מה, ביבי רוצה... מה, אתם חרטטים כאילו, מה... גם מי שנגד ביבי, לא משנה, כאילו, מאיפה זה בא? והשביט... ומה הקשר להסתדרות? שביתה פוליטית, אפילו בית המשפט אמר שזו שביתה פוליטית, פוליטית היועמ"שית וזה. בקיצור, אני חושב שנהיה פה באמת איזשהו מדד לזה שהעם אמר, רגע, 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 סטופ. לא ייתן לעשות עליי עוד איזה סיבוב. זה כבר איזה כן. חידוש מסוים. רואים שהעם מתעורר, ממש רואים. כן, זה לא הלך להם. קצת קשה לי הדיבור של עליהם והמחנות וה... שנהיה פה, כמו שאמרת גם קודם, המאמין צריך להתגונן. כל הקטע הזה של החטופים זה של השמאל. כולנו, נקרע לנו הלב. כולנו רצוצים לראות את השש חטופים האלה, שישה חטופים האלה נרצחים רגע לפני שאנחנו יכולים להביא אותם. ובאמת זה הזיה שזה נהיה סיפור של מחנה אחד ממחנה שני, שהאויבים שלנו יושבים ומחככים את ידיהם בהנאה, ומסתכלים עלינו, מתכסחים. זה נראה לי הזיה. אבל אפשר לרדת לשורש של העניין, למה, למה זה נהיה ככה. אני שמעתי איזה, איזה קבוצת מפגשים שיש לנו עם אנשים מהשמאל הכי הכי קיצוני אולי. היה קבוצת מפגשים בזמן הרפורמה, אבל עכשיו בזמן המלחמה קצת נרגע, יש קבוצת וואטסאפ. אז uh, היה שם איזשהו דיון באיזשהו יום, ומישהו שם זרק, אנחנו, לנו חשוב חיי אדם, כמו שלכם חשוב אדמה. אתם תמסרו מה שאפשר בשביל האדמה, אנחנו נמסור כמה שיותר בשביל חיי אדם. שזה הסטיגמה המעצבנת הזאת, <אז> כאילו, כן, כאילו, הקריקטורה מהארץ, כאילו, דניאל הווייס ואדמה, עכשיו, לא, ארץ ישראל קדושה ואדמה ונהדר, אבל בואו, אתם, אדמה, כאילו, אנחנו חושבים... מה, אין לנו רגש מול החטופים? אנחנו פשוט חושבים, יודעים. ראינו מה קרה, בגוש קטיף יצאנו, נהיה טרור, אוסלו נהיה טרור, נרצחו אלפי יהודים בגלל הדמיונות האלה שלכם. כן, אז כמובן שזה ניסיון לעשות סיבוב. אה, כמו שאמרת מקודם, זה, זה ניסיון ציני להמשיך את אותו סיבוב נגד ביבי או נגד כל מה שהוא מייצג, ועוד הזה שהוא לרכב על גב של משפחות שבאמת הלב שלהם שותת דם, אבל אה, העם בריא, העם מתעורר, אז זה לא, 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 לא עובד. אבל כן אולי נדקור את הנקודה הזאת, את הסיפור של... האם יש אנשים שיותר קשה להם, שיותר חשוב להם, שיש כמה חטופים שנמצאים עדיין בעזה, מאשר אנשים אחרים שיותר חשוב להם הביטחון הכללי או עם ישראל באופן כללי? האם, האם יש פה איזה, איזה שורש של תפיסה, או שזה באמת רק סיבוב, כמו שאתה אומר, רק איזה משהו שקרי כזה? מה אתה אומר? שמע, כמו תמיד, אנחנו זכינו קצת להתקרב טיפה לחסידות, אז ברור שיש פה איזה עומק וצריך להסתכל בצד השני. לכן הבאתי אותך ל... כן. לא, אז אני, אני נראה לי שבאמת יש פה שני רבדים. כאילו ברובד, באיזשהו רובד, אז uh, באמת יש אנשים שיותר חשוב להם שהחטופים יחזרו, ולא משנה מה יהיה, אולי לא בגלל שהם רק מופקרים, בגלל שיותר uh, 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 חשוב להם שיהיה חופש כמו שהם... צועקים כל הזמן, וזכויות הפרט, וכל מיני כאלה. הם אומרים, אנשים מקריבים קורבנות אדם, אנשים מקריבים אה, אה, חיים של חטופים, בשביל לנצח אה, לנצח אויבים. בשביל אה, שעזה תהיה שלנו, בשביל ארץ ישראל השלמה, בשביל כל מיני דברים כאלה. אז שוב, זה כאילו קשה לי להפריד, כי כמובן שזה לא נכון, זה לא באמת אה, שלנו פחות. הזכרתי כששמעתי זה, שאם אה, אתה זוכר את הסיפור של עמי אילון, אתם חשפתם את זה פה נראה לי עם הרב אה, שפירא. ראש ישיבת יוסף חי, שהוא ישב איתו וכתב איזה ספר, הוא עשה איתו איזושהי פגישה והכל סולף שם, לא משנה אם שירצה יחפש, אבל משפט אחד שהרב איציק שפירא אמר, אמר לו שם מהשיחה האמיתית, שאחרי זה חשפו, חשפו, חשפתם את התמלולים שלה, הוא אמר לו, תשים לב, וזה נראה לי יפה להסתכל על זה ככה, הוא אמר לו, תשים לב שאנחנו הרבה הרבה יותר רומנים, אנחנו התורה, מוסר התורה, הוא הרבה יותר דואג לחיי אדם מאשר ל... מאשר המוסר שאתה מעלה על ראש שמחתך, מאשר המוסר המערבי שאתה בא בשמו. והוא ראה לו את זה בהלכה, בהלכה הכי הלכות רצח, הלכות הריגה. אז כתוב בהלכה שאם מישהו מאיים עליך, אומר לך, אם לא תהרוג את פלוני, את השני, אז אני אהרוג אותך. חייך בסכנה, אסור, אסור לך להרוג אותו. אתה צריך למסור את הנפש, זה אחת מג' עבירות החמורות. כאילו יש לזה כלל כזה הלכתי, מה היא חזית, מה, מה, מה אתה חושב שהאדם שלך אדום יותר? לא, הדם שלך לא אדום יותר. הוא אמר לו, תשים לב, בחוק של המדינה שלנו, שהוא חוק uh, שמובסס על יסודות מערביים, uh, מותר לך לרצוח, אם מאיימים עליך ברצח. זה נקרא הגנת הצורך או משהו כזה, אני לא משפטן, אבל... Uh, הוא הראה לו את זה, ואני אני אוכל... כאחד שגדל בעולם התורה, אני הסתכלתי על זה, אמרתי, וואלה, כאילו, באמת עבדו על הישנים שיש הומניות, שיש, שיש מוסר. ידעתי איפשהו שזה לא נכון, אבל כאילו, תראה, זה יורד עד הנקודות, הנקודות הכי הכי פשוטות, שכן. ואז חשבתי על מה שקורה עכשיו, ואמרתי, זה לא באמת, כמו שאמרנו, זה לא באמת נובע מ... אני דואג יותר לחיים, חשוב לי החיים יותר ממך, ואתה מקדש אדמה ולא אכפת לך למות, ואתה ג'יהאדיסט בכלל. זה לא נכון. זה כן קשור ל, ל, לזכויות הפרט, כמו שאמרנו, אבל לא לחשיבה על האחרת, לח, לחשיבה עליי. כאילו זה מה שיצא לי מזה. כאילו חייבים לי, זה היה סך, כאילו המדינה חייבת להחזיר אותם, אז זה, שזה נכון, כן, המדינה פה כשלה, מי כמונו זועק את זה, אבל אתה אומר בסוף הכל נובע ל... למה אני חייבים לי. אם אני אתן סיכום קצר. מצד את... שני, תסביר טיפה, כי זה לא בדיוק לי. והוא היה מזועק על החטופים, זה לא על עצמו. אז, אז בוא, אז כאילו, בוא נישר קו. אם, אם התחלנו את זה בזה שיש איזושהי טענה שיש uh, צד שיותר חשוב לו החיים, החיים של האחר, הוא חושב יותר, הוא הומני יותר, והצד השני, הוא חושב על uh, הכלל, המדינה, הקרקע של המדינה, הטריטוריה וכל מיני דברים יותר uh, רחבים, והוא לא מסתכל על כל בן אדם ולא צר לו על כל בן אדם שמצטער, אז עכשיו הבנו שזה לא נכון. עכשיו הבנו ש... כולנו, ואולי אפילו אנחנו, אלה שהולכים בשם המוסר התורני, או ההלכה, או הזהות, המסורת, כל הדברים האלה, יותר חשוב להם חיי אדם, מהצד השני, וזה מצג שווא. אבל כאילו, אני רוצה ליישר קו ולומר, תעביר את הדיון השקרי מזה שלי יותר חשוב חיי אדם, זה לא נכון, לזה שאני יותר ממוקד בחווה את עצמי, ממוקד בעצמי, נתון ב... בדאגה לחיים שלי, ופחות רואה את מה שמסביבי. ולכן יכול להיות שיש שם משהו אפילו אמיתי, בזה שהימין בסערת הדאגה לביטחון והזה, יכול להיות שהוא באמת, יש, אני לא אומר, אני לא רוצה להטיל דופי באף אחד, אולי עליי אני יכול להגיד, שיכול להיות שימלא אותי החשיבות של הביטחון הכללי של העם, ואני אשכח טיפה מיהודי בשם הרס גולדברג פולין, או... מישהו שיש לו שם ופנים, ואני צריך שיזכירו לי את זה לפעמים, יכול להיות. אבל זה לא בגלל שפחות חשוב לי חיי אדם, אלא בגלל שיכול להיות שאני גם מכניס לתמונה לא רק את החוויות האישיות שלי, אלא גם את החוויות האישיות של ה... גם, סליחה, גם את החוויות של ה... את הביטחון של העם כולו. אתה מבין מה שאני אומר, שזה קצת... כן, נראה לי, כי בסוף אם אתה חי, מי שחי, אתה אומר בעצם, מי שחי מאוד מאוד לעצמו, אז הוא, אז עכשיו, הכל עכשיו, והכל לי, והכל מהר, והכל זה. ומי שחי חיים שהם יותר של מסירות נפש, שקח את הדוגמה שהבאת עם עמי איילון, שכאילו, אם, אם, אם יגידו לי להרוג מישהו, אז לא, אז, אז אני מוכן לוותר על החיים שלי, עוד לפני. אז ממילא אני יותר יוכל להח... لا, אי אפשר להשתמש במילה, להכיל, או, או לא יודע, זה מילי, זה כאילו, זה נורא ואיום, כל הסיטואציה הזאת בכלל לדון עליה, כן? אבל, כאילו, אני לא אחיה אה, את ה... עכשיו, ותביאו, ואת עכשיו זה גם מרובב, כמו שאמרת, עם המון המון דמגוגיה, והמון... עכשיו, כאילו, מה, מה עכשיו? הנה, עכשיו, מה? בוא, בוא נעשה אישור קו יותר מסודר. כן, תפרוט את זה נכנס, טיפה... נכנסנו לקרביים טיפה, ו... מישהו מכיר קצת תורת החסידות, אז בכל דבר יש הכל, אז כאילו אתה יכול כל דבר להגיד, יש פה את הצד הטוב שלו ואת הצד הלא טוב שלו, זה יכול לבוא לכיוון הזה ולכיוון האחר, אבל בואו נעשה שני שלבים. שוב, קודם כל העברנו את הדיון מזה שלשמאל לא יותר חשוב חיי אדם, אה, הימין או הציבור שנאמן לזהותו, הוא עשה את הערכים שלו בריא, הוא לא צריך הטפות מאחרים, ואם יקשיבו לו, באמת יהיה פה הרבה הרבה יותר, יותר טוב. והיה פה, יש פה דמגוגיה שניסתה לרכב על החטופים, בואו בוא נסגור את זה ככה. בואنا, עכשיו אנחנו מעבירים את הדיון לזה שבאמת הערכים של העולם המערבי מדברים כל הזמן על זכויות פרט, זכויות פרט, זכויות פרט. ואני רוצה להגיד שקודם כל בואו נשים את הזרקור על זה, זה הדיון. הדיון הוא שקודם כל, תדאגו לכולם, בלי זהות, בלי לאום, בלי טובים ורעים, כמו כל התורה של הפרוגרס, אבל זה הדיון. אני רוצה שיהיה טוב לכל הפרטים, וזה מתחיל מזה שאני חושב על עצמי מאוד מאוד חזק. ואתה רוצה שיהיה פה איזה קולקטיב, אתה רוצה, שיהיה פה, אתה רוצה שיהיה פה זהויות, אתה מדבר על כל מיני דברים כאלה, ובשמם אתה מוכן לעשות את לוותר על דברים כביכול, שאני לא מוכן לוותר עליהם. אגב, זה לא רק לוותר, ממילא יש לך דרך אחרת מהם, כי הם מסתכלים באותה מידה גם על הפרט הערבי. ואומרים, הילד בעזה הוא מסכן, אז אני ממילא לא יכול להפעיל עליו לחץ. אני אומר, סליחה, למה אתם מכניסים להם סיוע? עד שלא יחזרו החטופים, לא יהיה סיוע. תטחן אותם, תפציץ אותם, תהרוג אותם. הם כולם אפשר, כולם אויב. אפרופו הדיון של עמי אילון והרב שפירא, שהיום כולם למחוק את עזה, וגדולי השמאלנים אומרים, גם את הדגים בים של עזה ואת העצים לכרות והכול. ולכן ממילא יש, יש לך באמת דרך שאתה מאמין, שקודם כל, אם היו מקשיבים לך, אז לא היית מגיע לשם. כן. לא בחיזבאללה. לא באוסלו, לא ביהודה ושומרון, לא בעזה. והיית שולף את החטופים הרבה יותר מהר. כן, וגם yeah. היית שם, גם שולף וגם עכשיו, יש לך כלי, כלי לחץ למול הדבר הזה, האם זה פשוט, האם זה איזה מתכון... לא, אתה בתוך ברוך רציני מאוד, אבל הם באים ואומרים, אני, אני לא רוצה לפגוע בסתם ערבי בעזה, כי אני רואה אותו כ... כ גם הרבה מאוד מהאג'נדות האלה הם בכלל לשחרור מחבלים, כן? אנחנו חשפנו את זה מתחילת המלחמה. כל מיני גופים בתוך תנועות המחאה של השמאל, של, זה מחולק לכל מיני גופים, אבל שמההתחלה אמרו בעצם המטרה שלנו לשחרר את האסירים הפלסטינים, וראית כל מיני אה, חבר'ה כאלה שהפגינו לאורך השנים למען אסירים, אסירי, אסירים מחבלים וכולי, שהם פתאום בראש החץ לשחרור, למה? כי אמרו הנה זו ההזדמנות לתת חופש לאסירי החופש ה, של הכיבוש וזה. זאת אומרת, זה, זה, זה מעורבב, כאילו, זה אנשים שאומרים, תעצרו את המלחמה וכולי. אז ממילא, הם גם בייאוש, ואומרים, אין שום סיכוי חוץ מעסקה. רק עסקת אבי, או להפך, או, או, או אפילו לא, הם מסתכלים על עסקה כמשהו טוב, אתה מסתכל ואומר, אוי ואבוי, ישחררו מחבלים, הם ירצחו עוד. כאילו, למה אתה מסתכל רק על החטופים עכשיו, שזה נורא ואיום? מה עם ברוך מזרחי, שנרצח על ידי מחבל ששוחרר בעסקת שליט, האלמנה שלו, הדס, שנפצעה קשה, והילדים שלו הם, הם לא... לא רלוונטי? מה עם כל הנובה שנרצחו על ידי סינואר ששחררתם בעסקת שליט המופקרת וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה? האם זה, עכשיו, אתה יכול להגיד, זה לא, אין פה דיון. טוב, אפילו ב... ב... לא זוכר אם זה ועדה של ברק או של מישהו אחר על שחרור שבועי, אז אמרו שהמשפחות לא צריכות להגיע לדרג המדיני, כי בסוף דרג המדיני לא יכול לבוא ולהסתכל ולהגיד, טוב, גלעד שליט, יאללה, ימות, חלילה, אבל הוא צריך לנהל פה משהו רציונלי של מדינה. גם לא לעודד עוד חטופים ועוד דברים ועוד עניינים, וגם בסוף להתנהל, ואין מה לעשות, להחליט בקור רוח נוראי, אבל בקור רוח מה, מה עושים בסיטואציה הזאת. והם, עם כל האפריה, עכשיו, וכל הזה, ושמים את התמונות. הם, וזה קשה, זה קשה, וזה נורא ואיום, אבל, אבל כן, אתה, זה, להפך, זה לא קשור לאדמה, זה קשור לחיי אדם שאנחנו מבינים. ולמוסר של התורה שאומרים, בסדר, אין פודים תשובים יותר מד, מד, מדמיהם ופיקוח נפש ו, וכן הלאה וכן הלאה דברים, שאתה אומר, זה, זה לא הולך עם כל כן. הצער וזה המון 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 צער וזה נורא, זה קורע את הלב והנשמה, ובהקשר הזה בטח שצודקים שהמדינה הפקירה ויש לה מחויבות, אבל אין בעיה, אז שהמדינה תשלם, שאנשים יתפטרו, שיהיה זה, אבל מה זה קשור? אז תהרוג אנשים אחרים כי המדינה כשלה, כאילו... Okay. איפה זה מתחיל בכלל? אתה מרגיש גם שאין לך... ניקח אותך למשהו, אמרת בהתחלה, אמרנו בהתחלה, כאילו, הכל סוער והכל בלאגן והכיתוב הזה. אתה פותח טוויטר, כאילו, אתה... היה לי חושך ב... ביום ראשון, נראה לי זה, ביום ראשון, הכל הבלאגן. שלב מסוים פשוט הלכתי ל... לראות קליפ של ממקום חמאזי יפה, של יונתן עוזר. עוזר רזל, עם ישיבת אורות שאול. לזכר עמיתי צבי גרנות, שהוא גם אח של גיסתי, שנהרג ב, בלבנ, בגבול לבנון בתחילת המלחמה, בצפון, כן. וכאילו, זה גם איזושהי המלצה בכללי, צאו רגע מכל הברדק הזה, שכולו מקוטע, וכולם נגיד כולם, זה גם לא משקף הכל, זו זירה מאוד זה, מאוד זה, ספציפית, זה רוצה, מסוימת של ניגוח. יכול להיות שלנו אתה חווה את זה יותר. אני חווה, בטח שאני חווה את זה יותר, ולכן צריך גם מדי פעם להרים את הראש מתוך הביוב הזה. תסתכל על עם ישראל. להגיד, רגע, רגע, על מה אנחנו מדברים? יש פה מאות אלפי חיילים במילואים, ימין, שמאל, כולם ביחד. יש פה כל כך הרבה טוב שצומח באירוע, ויש המון כאב והמון זה, אבל שוב, וגם הכיתוב הזה, השמאל, ימין, העולם הרבה יותר מורכב. יהודי, כל יהודי הוא חלק הלא קמימה, ו... וכל יהודי יש לו דעות שונות ומורכבות וזוויות הסתכלות, ואתה מביא פה פתאום את החסידות ואיך להתבונן בצד השני ולראות, רגע, איפה אתה? אני גם תפסתי את עצמי, פתאום אמרתי, אתה עסוק כאילו רק ב ב במתקפה הזאת ולהחזיר אגרופים בטוויטר, ושנייה, בואנה, נרצחו שישה יהודים. והכאב כאילו הכי גדול היה שכאילו, אני מרגיש שלקחו לי את זה וכאילו הכריחו אותי לריב איתם במקום להתאבל עליהם. <cuesilipelled> כן, אני רציתי להחזיק את החבל עם הקצוות, גם להגיד שזה לא בסדר שלקחו לנו את זה, וגם להגיד, יש פה איזושהי קריאה, יש פה איזשהו, מכל דבר, מכל דבר, מכל תנועה בעולם, אפשר ללמוד משהו, וכן, יש פה משהו ש... אני אישית קיבלתי הערה מאימא של אחד החטופים, שכתבתי איזה משהו, והזכרתי את המלחמה בכמה זירות, ולא הזכרתי את החטופים. סיימתי כאילו בתפילה, ובאמת לקחתי את זה ללב. אמרתי, באמת, אני צריך, אני רוצה. שכל יהודי יהיה חשוב לי, כל נברא בעולם, כל דבר, כל דבר יזיז לי. כאילו, זה לא שאני, יש לי איזה אג'נדה, ויש לי, אני אני, לא, לא בגלל ש... כאילו, הבעל שם טוב אומר שאהבת ישראל זה לאהוב, להצטער בצרתו של יהודי שאתה לא ראית אותו מעולם, ואולי גם לא תראה אותו. את רק יכול להיות שיש יהודי שמצטער, אתה, אתה אוהב אותו ואתה איתו. לכן אני רוצה להגיד שכאילו גם אפשר לקבל, הפוך, ככל שאנחנו נהיה יותר... נכיל יותר גוונים, אז באמת, כמו שאנחנו רואים עכשיו, המחאה לא עובדת, השביתה הזאת לא עובדת, בגלל שעם ישראל כבר, הציבור הימני, הציבור השמרני, הלאומי, כבר כל כך גדול, וכל כך הרבה אנשים נמצאים בו, שיש בו מקום להרבה דברים, וזה בסדר, יש את אלחנן גורנר שיריב בטוויטר, ויש אנשים אחרים שכל כך הרבה יוזמות לחטופים, כל כך הרבה אנשים שמתעסקים בזה. שזה לא... אז שוב, אז, אז אפשר לקחת מהמחאה, מה, מה, מה בואו נסגור את ה... אפשר לקחת מהמחאה לא הזאת את זה שכן, כל אחד מאיתנו יתעורר עם ילדים, להגיד פרק תהילים כל יום לחטופים, להזכיר אותם, לחשוב עליהם. לחשוב עליהם לה... זה, זה חשוב, זה חשוב מאוד, לצד זה שהמוח הבריא צריך לנהל את האירוע, המוסר הבריא צריך לנהל את האירוע ולא אף אחד אחר. אמרת מקודם על המשפחות של החטופים, עם, ש, שלא לתת להם להיפגש עם מקבלי החלטות. זה, זה כאילו אפשר לקחת את זה לנפש, יש מוח ויש לב, אז, אז הלב לא צריך להוביל אחריו את הכל, כי הרגשות מתפרצים לכל הכיוונים, ואם אני רואה מישהו שקשה לו, הלב שלי מתפוצץ, יכול להתפוצץ, אבל אם אני, אם אני ראה נרקומן שמבקש ממני כסף ל, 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 לסמים, אז אני לא אביא לו, אפילו שאני מאוד מאוד מצטער, מרחם עליו, והרגש שלי כאילו איזה מסכן ואיזה זה, המוח שלי אומר, תקשיב, זה לא טוב, והמוח צריך להוביל, אבל מצד שני, הלב צריך להיות, צריך להכיל להצטער בצערת הרבים, לתת למוח, לצעוק לו את צרת המציאות, את צרת הזולת, שהמוח יחשוב איך עושים את זה בצורה הכי הכי טובה. אז נחזור לענייננו, כן, הצער צריך להיות חזק, הצעקה צריכה להיות חזקה, בסוף צריך שמוסר בריא, מוח בריא ינהל את האירוע ולא הפוך. מימין ומשמאל, אוסלו וההתנתקות, צה"ל והדרג המדיני. מה הסיפור של עזה ומה אנחנו יכולים ללמוד מההיסטוריה של חבל הארץ הזה בשנים האחרונות? שלום לכולם, אני אוסף רוסו ובפודקאסט החדש של הקול היהודי אני מתכוון להציג בפניכם את הפרויקט של מאיר רטינגר, תיק עזה. הצטרפו אליי ויחד נבין ונחקור כיצד צמחה מפלצת הטרור, מה היו המחדלים גם של הימין וגם של השמאל, מה הטעויות של הדרג הצבאי ושל הדרג המדיני, ואיך למען השם נרדמנו מול אויב צמא דם. אז חפשו את תיק עזה באפליקציית ההסכתים שאתם משתמשים בה, לחצו על הפעמון, או תוסיפו עוקב, נשתמע בקרוב. אני חושב שגם אפשר לדון היא באותו מטבע, ברמת הרגש, כלומר, בסוף הבן אדם ברחוב, בסדר, יש פה מעצבי דעת קהל ויש פה קומפיינרים וכאלה שהם באו ובחרו בדיוק באיזה צבע, יהיה המודעה ואיזה גודל, יהיה התמונה ושל מי ואיזה אחת מהתמונות לבחור. ו... על איזה כפתור רגשי לה... ללחוץ. בדיוק. ואני אומר, גם אתה יכול, לדון, אחרי שעשית בשכל ואמרת, רגע, בואו קח את ברוך מזרח, יסתכל לו בעיניים, יסתכל לילדים שלו בעיניים, ואז... יקבל גם איזשהו מענה לרגש. שוב, המצב בטטה, בואו נעשה סדר, נרצחו פה 1,400 איש וחיילים נהרגים, לצערי הם כבר לא זוכרים, ותחילת שבוע, שלושה שוטרים בהר חברון. וכאילו, האירועים, זה, זה נורא, אם פעם, אני זוכר, עשיתי פה עם מנחם לפני שנה ומשהו, שנה וחצי. שהקראנו פה רשימה של נרצחים, כי נתנו בראש, כי פתאום אחד, את אחד הנרצחים לא זכרנו. יפה. ואמרנו לעצמנו, איך אפשר? לא לזכור יהודי שנרצח. אז הבאנו והקראנו ועשינו ונתנו לעצמנו בראש. היום אתה... השם ישמור. מי יכול, כאילו, לצערנו. אירוע רודף אירוע. אבל תיתן את הרגש הזה גם למקום השני. זה לא בא באיזו אכזריות. לנתב את הרגש. Hey, זה, כן, וכאילו לקחת את השכל ואיתו להביא את ענייני הרגש לתוך, ה, לתוך כל האירוע הזה, ולדון ולפתוח ו, ו, ולדבר. עכשיו, יש פה גם המון המון כאב, ויש פה, נוצרו פה, למעשה, בטוויטר אתה מאוד מרגיש את זה, כן? בכלל ברשתות יש אלגוריתם. מה, מה שאתה רוצה לראות זה מה שהוא יביא לך. כן. עכשיו, יש כאלה שיעקבו אחרי גם ימין וגם שמאל, ואז הם יותר התערבבו, אבל מי שרוצה רק לראות את הדעה שלו... תיבת תעודה קוראים לזה. כן, תבע, הוא, הוא חי שם, והעולם הולך יותר ויותר לשם. פה, ב, פה בארץ ממש זה ככה, כאילו, בארצות הברית זה לגמרי ככה, בנאדם יכול לחיות בעצם במדינה שהיא יותר... יותר הרפוך. כן, יותר בסביבה, שהיא הרבה ממש שלו, ולראות רק את הרשת המתאימה לו, ו, וכן הלאה וכן הלאה. ואז הוא ממנה מקבל, מקבל כאילו קו מאוד מסוים, וגם פה, בסוף בן אדם שרואה רק ערוץ 14 ורק רואה בטוויטר את מי שמעדד אותו, או לחילופין, אחד שרואה רק ערוץ 12 ואת השמאל ואת הזה. אז הוא מבחינתו ברור שכל ה באוקטובר היה בגלל הסוכה של סוכות בחווארה, והמתנחלים אשם בהכל, ובן גביר אשם בהכל, וכולם זה, וככה. והשני יגיד, השמאלנים, הדבר הזה הוא, הוא כשלעצמו, הוא נורא ואיום, ולכן גם... להתנתק קצת מהרשתות, וזה קורה היום. המון אנשים, אני מתפלל לפעמים לשמוע עד כמה. המון המון אנשים, לא באקטואליה, לא בחדשות, לא באתרים. יש המון בלון נפוח, דיברנו פה הרבה הרבה על העניין הזה. התקשורת היא בלון נפוח, היא גם מייצרת מציאות והכול, ואנחנו פועלים בה ומנסים להשפיע בה בבל... לטוב, אבל בוא נזכור, בוא נרגע, מה יציב? ולכן... חלק מההשפעה זה להגיד, ש... לשים לב שהיא לא כזאת. כמו ש... כן, וצאת, בן אדם שיוצא, אז פתאום העולם הרבה יותר רגוע. גם הוא לא מקבל כל כך הרבה מידע, וכל כך הרבה מסחר סחחורת, ופושים, את... וחדשות. פעם, תחשוב, לפני מאה שנה, כמה מידע היה לבן אדם בראש? לא, כאילו... בנפש אתה כאילו, אתה מסיים, אתה כמו בזירת קרב. ו... עשבתי, ראיתי תמונות מהר הבית היום, סרטונים, תמונות. אפשר לך לראות את זה כ... כדוגמה לבלון מאוד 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 נפוח שהתקשורת ניפחה, וברגע שאתה בפשטות ובתמימות, כאילו, חי בארצך, ומישהו מעז להגיד, לא, הבלון הנפוח הזה הוא, הוא, הוא רק בלון נפוח, הוא לא באמת יותר מזה, אז הכל בסדר, ויהודים יכולים להתפלל בהר הבית, ולשיר, ולהשתחוות, ועולם כמנהגו נוהג. ואתה, וזה גם, זה פועל לשני הצדדים, זה גם מוריד את הכוח לאותם מעצבי דעת קהל, אנשי תקשורת. שכבר או מאמינים לעצמם או, או בזדון, מנפחים את הבלון הזה. וזה גם נותן להרבה יהודים מסביב להגיד, אה, רגע, הכל טוב, אפשר להצטרף, אפשר להיות נאמן לזהות שלי, אפשר לרצות שבית המקדש ייבנה, אפשר לרצות שארץ ישראל תהיה שלמה ובטוחה, ואפשר... אפשר הכל, הכל בסדר. זה, זה אחד הדברים הטובים בעיניי שקרו, שוב, גם עם הסיפור של הר הבית וגם עם הסיפור של השביתה שפתחנו בה. אני, היה לי איזה, במהלך ה... אחרי המלחמה היה לי איזה רגע של כמה רגעים של שבר כזה גדול, שבשמחת רואה הרגשתי שכאילו, טוב, התפרק כאילו כל ה... אנחנו, אנחנו פה ביצהר ראינו שנים איך יש איזו קבוצה מאוד מאוד קטנה ששולטת במוקדי הכוח וכולי, ונאבקנו בזה שנים, או רק לפחות דיברנו על זה, היינו בתודעה הזאת כבר. ובשמחת האור הרגשנו שמשהו חייב לי, להתפוצץ, להיסדק. אחרי כמה חודשים הרגשתי שזה הכל חוזר לעצמו, והשבאק והתקשורת, וכולם חוזרים לאותן עמדות ומנהלים את האירוע. פתאום עכשיו, השבוע הסתכלתי ימין ושמאל, אמרתי, הכל, הדברים זזים, דברים זזים, הבלון כבר לא כל כך נפוח. זה... כן, למרות שהם מנסים להחיות אותו, <אח> כל כך, אתה יודע, אתה רואה, את נדב היה. בכל זאת, והנה, ביהודה ושומרון, בגלל הר הבית, אז התפוצץ. אחי, איפה אתה חי? יש לך מכוניות תופת ביהודה ושומרון, יש לך שלוש שנים של פיגועי ירי. עזוב שגם מתפללים בהר הבית כמה שנים, כן? ברור שיש עכשיו יותר... אה... משחררים טיפה את החבל מהצוואר של היהודים קצת יותר. כן. אבל על זה, והם כאילו בכוח מנסים לקבע נרטיב וכאילו לשכנע את האויב להתפוצץ ולהתפרץ, למרות שהם לא מצליחים, ברוך השם, טפו טפו טפו. מה, אני, אני רואה, מה ש... הערבים מזרח ירושלים. חלק מזה זה גם בגלל הדימון המזרחי וההפחדות שהם עשו כל השנים, אז כשזה באמת כל... סוג של זאב זאב, כי אני, אנחנו עוקבים כל הזמן על הרשתות. ואצלם שנים כל יהודי שנכנס להר הבית, זה מתנחלים, פשיטת מתנחלים, אדרי המתנחלים, כובשים בחצרות מסגד אל-אקצא, וכל חודש הם יתנו איזו אזהרה, הרי כל הנרטיב של הר הבית שהגיע מהמופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, כאמור כן, בעצם לפני של... 150 שנה, פלוס מינוס, לא, לא היה בכלל את ה... לא, לא כזה עשו מזה עניין, ואז הם באו ועשו את הכל גם חרם אל שריף, כאילו שהכל מקודש אצלם. וראאד סלאח שהמשיך אותו, ויקרימה סברי וכל החבר'ה האלה. והם כל חודש דואגים להגיד, סארה אל-אקצא בסכנה, אל-אקצא בסכנה, אל-אקצא בסכנה. אז בסוף בן אדם מסתכל, טוב, רואה בטלגרם אל-אקצא בסכנה, אבל הוא רואה את זה כל יום. כן. עוד ועוד ועוד. ומצד שני, יש בתחילת המלחמה בירושלים, זה לא כל כך כותרות, היה בכותרות, כי עזה היום הכותרות. אבל היה יד קשה, ערבים התפרו והשתוללו איזה יום, יומיים, וחטפו, היה הרוגים בסאוויה, איזה שלושה, בכמה מקומות, המשטרה עבדה יותר כמו שצריך, פתאום יש להם גם גיבוי, שר בן גביר וכן הלאה, וערבים <תאריך> רואים את זה, ערבים רואים את זה, והיו רגועים. קצת עכשיו יכול uh, טיפה להיחלש, כן, הערבים באום אל פחם כן מפגינים, וכל מיני כאלה, ומנסים, והשמאל מנסה מאוד מאוד בכוח להחזיר אותנו אחורה. אבל ברוך השם זה לא הולך להם. והשמאלה, כאילו, אתה רואה אותו בכוח. עכשיו, אתה אומר, רגע, אם כל מה שמפריע לך ביהודים שמתפללים בהר הבית, זה שהמזרח התיכון יבער, אז למה אתה הולך ומבעיר אותו? או שאולי קשה לך בכלל הקשר להבין, רגע, למה באת לפה? נוח לך לזרוק את זה על... פתאום ל... מישהו שם לך איזה תמונת מראה, רגע, למה, למה אבותינו הגיעו לציון? למה קוראים פה ציונות? מה זה ציונות? זה על שם תל אביב? מה, מאיפה זה... בכלל, למה, למה אלפיים שנה כספנו? מה היהודי מתפלל כל יום? שמעתי מפייגלי משפט, נראה לי יפה. אומר הישראלי, צריך את הערבי כדי לשכוח שהוא יהודי. זה המשפט שהוא סלוגן. זה ממש, זה ממש מה שקורה. אתה רואה כאילו יהודים, במקום להגיד, וואי, איזה יופי, יהודי התפלל בהר הבית. כאילו, אפילו אתה לא דתי, אבל כאילו חזרנו להר הבית וזה. לא. הערבים ישתוללו, ואם הם לא משתוללים אז תשתוללו. כאילו, בטח הוא שולח... אתה רואה אותם כבר שולחים הודעות לחברים הערבים, למה אתם לא משתוללים, כאילו? זה האווירה. כן. Okay. כן. ובואו <laughs> נקבל אתו. אתה יודע, אמרו, מישהו אמר לי, למה, אבל... כל כך לאט, כאילו, בסדר, נו, אז יהודי, אתה מתרגש. יהודי משתחווה. זה מטורף שאתה מתרגש שמדינת ישראל נותנת ליהודי להתפלל בהר הבית. או ביד קשה מול רוצחים במזרח ירושלים. כן, או כאילו מהבסיס של הבסיס אתה מתרגש. אמרתי לו, מעט מעט אגרשנו מפניך. כן, קראנו לא מזמן לפרשת שבוע. פן תרבה עליך חיית השדה. בסוף זה שזה בתהליך, זה כאילו גם קצת נותן, זה לא באיזה בום גדול. היינו שמחים לבום, אבל רש"י שם מפרש, אם אני לא טועה, למה, למה אתה צריך לחשוש מפן תרבה עליך חיית השדה? הרי אם עושים רצונו של מקום, מה, מה זה חיה? מה? חיה, לא, חיה לא תשלוט בהם. רש"י אומר, הקדוש ברוך הוא כבר ידע שהם יחטאו, אז גם הפסוק אומר, פן תרבה עליך חיית השדה. כי אם יחטאו, אז חוששים מחיית השדה. אז לצערנו, אנחנו עוד לא בגאולה של הבום הגדול. אז בינתיים, לאט-לאט, ו... יש בנביאים תיאור כזה, שזה כמו מים ש... שזורמים, אפיקי מים, כאילו. יכול לראות, זה כמו סכר שנפרץ, בהתחלה אתה יבש, צחיח לגמרי, ואז אתה רואה איזה זרזיף. אז מי, ש... מי ש... שדיבר על זה כבר הרבה זמן, שצריך להזרים לפה מים, הוא מתרגש. וזה לא, זה לא... זה לא יהיה בעוד זרזיף ועוד זרזיף, זה כל זרזיף מביא איתו עוד גל יותר גדול, בסוף זה מתפוצץ. בסוף, כמו שאתה אומר... <אז> מסה קריטית של... כן, השבוע נסעתי, <אז> אמרת גיבוי, משטרה, נסעתי, לא קורה לי הרבה, נסעתי בטרמפים למרכז, ועליתי את טרמפ על איזה יהודי, והתגלגל לשיחה, והוא לא הוא היה נראה מתורבת, הוא, הוא לא נראה איזשהו צ'חצ'ח כזה. איכשהו התברר לי שהוא שוטר בכלל, היה כזה עם חסמים קצרות, אה, אה, בחור מהמרכז, מחולון משהו, שוטר בימ"ר תל אביב משהו, ואני בחשש שאלתי, זה נראה לי שהוא קצת שמאלני, לא יודע למה, מפיע לוק, כאילו. שאלתי אותו, הוא, או, כולו שבחים על בן גביר, וסוף סוף רואים אותנו, וסוף... אתה רואה שהיה פה איזו קליפה שהשתלטה לא על העם הזה, והכל בסדר, רק תפתח, זה ייפתח. אנשים רוצים, העסק נוסע, ובאמת זה... אפשר לראות את זה, זה הולך, הולך ונפתח, ובעזרת השם, שזה באמת יהיה בחסד וברחמים. אמן ואמן. טוב, אז סיימנו, מדברים בהר. תודה, סריה, שהנעמת את זמננו. כמובן מוזמנים להגיב, להגיד, אתם רוצים את סריה לעוד סבוב? נראה, לא יודע מי הוא רוצה. <laughs> אבל תגיבו לנו עד שמנחם יחזור בעזרת השם. <laughs> נקווה שנתראה גם בשבוע הבא. להתראות. תודה רבה למפיק יהודה פרל, אורחי הווידאו שלנו, יוסף אלברט ואריאל דנינו, אתם מוזמנים לחפש את כל הפרקים של מדברים בהר והסכתים נוספים בבית הקול היהודי באפליקציות ההסכתים הפופולריות.